איפה את? נכון אני אמרתי לך להיות בזמן? אבל ליליאן... לא, בלי אבל, אני מודיעה לך, אני לא מגישה אותך. וואי, טוב. לא, אני הרמתי ידיים. בסדר, ליליאן, אני כאן. את מתחצפת? אני אומרת... לא מתחצפת, אני באה. יופי. טוב, ביי. הלו. יונתן. ראית מה השעה? מה אתה עושה ממני צחוק? עושה ממני בושות? מה פתאום? מה יש לך? יש לך 5 דקות להיות בבית הספר. אני בא. קדימה. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קוראו שלום. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קוראו שלום. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קוראו שלום. מה העניינים? בוקר טוב. בוקר חרא. למה? בסדר, עזבי שטויות אותך עכשיו. מה קורה ביזו? למה אתה לא אומר לי שלום? בוקר טוב. בוקר טוב. יאללה, נו, את בא לפרגולה? איזה פרגולה? ליליאן התקשרה אליי, רוצה להרוג אותי את הפרגולה. בואי. לא, בוא, נו. נו בואי. וואי, שתהיה בריא. אבל אני הלכתי, ביי. תלך לאן שאתה רוצה, אני אלך לשוב. יוני, ה-23 לשני, היום ההכתרה. אני לא מאמינה. נו מה אני אעשה? נו אתה אומר לי, אתה רוצה שיצא לנו הכתרה כמו שנה שעברה, צריך להתחיל לעשות משהו. יאללה, נו, תבוא. יאללה, תקרא לכולם. בסדר. נו, בואי. בואו. ירדן, קומי. כולם, אליי. תעזרו. קומו! שובל, ירדן, קומו! מרזל נ"ב! חכו, שקט! יאללה, סלפי שרבטי! קניתי טלפון חדש, משמע שהוא דנדש מותק, ומצלם את השכבה, יש לי עותק מותק, חמות תנסה, החיים שלי זה סלפי, אפילו בכיתה יש מזכרת מדורון בצקי. ואם אני בשיעור אני עושה סלפי כיתה, ואם אני בכותל אני עושה סלפי כיפה. היינו באילת ועשינו סלפי שכבה, ואין אחד בארץ שיקח לי את המוזה. יד אחת למעלה, עכשיו כאן מול כולם, מרימים פה הכתרה וזה הולך להיות עולם. מצלמים צ'יק, דוקים חיוך כיפי, תודה רבה לאפל שהמציאה את הסלפי. פעם אני מתפרפר, פעם אני מדבר הרבה. חופר! תמיד מצלמה ביד ושונאת להיות לבד, ורק היום הבנתי לו מחמיא לי מהצד. כשאנחנו מצלמים ודופקים פה פרצופים, עושה לכם משהו שאי אפשר להסביר. אני כבר בכיתה. רחל לא מאמינה ומבקשת גם סלפי. יד אחת למעלה, עכשיו כאן מול כולם, מרימים פה הכתרה וזה הולך להיות עולם. מצלמים צ'יק, דוקים חיוך כיפי, תודה רבה לאפל שהמציאה את הסלפי. אני תופסת טוש ודופקת קשקוש, מוציאה את המצלמה ומעלה את זה לאינסטוש. בתמונת מחזור הצטלמתי כמו בובה, יצאתי מהמם אז לצלמת עשיתי. הצטלמנו בצפון והנוף יצא פצצה, היה יותר מ100 לייקים כי זה קל להפצה.
בטיול שנתי רוקדת עם הממיה ביד, אפילו החובש נכנס איתי לסלפי מהצד. יד אחת למעלה, עכשיו כאן מול כולם, מרימים פה הכתרה וזה הולך להיות עולם. מצלמים צ'יק צ'יק, דוקים חיוך כיפי, תודה רבה לאפל שהמציאה את הסלפי. אולי תיתנו לנו קצת שקט, לא כזה פשוט להעלות פה הכתרה, לפעמים יוצא דבילית, לפעמים לא מצחיקה. תעזבי אותך מלחץ, יש פה מסיבה פצצה. אז יאללה יד אחת למעלה, עכשיו כאן מול כולם, מרימים פה הכתרה וזה הולך להיות עולם. עזבו אתכם מסלפי, תפסיקו כבר ללחוץ, ידיים באוויר ועכשיו כולם לקפוץ. מת אני מת אני מת וואלה אחי אני מת בוקר טוב בנות, היום אנחנו לומדים על המובנים של הדמוקרטיה. סליחה, מה את עושה? מה אתם עושות? טוב, בסדר, שיגעת אותי. בבקשה, נו תפילי. אני בחורתها وقعت مطيتها مسفرحت بايما شلي مسفرحت ما قرعي موتي ما كنا طريق فوزك طريق لما اوضح شوف طريق وش تدعى عليك تمكين تهم قاعدين ما شنو قيمه كلها فوزك مين ما قايس تمكين دم هذا ما قاعدين תביא לי מציל, בקבוק קולה קטן וטיטוס. תביא לו בן חורית, תביא לו. אתה מכיר את המגעינים האלה שלא קולטים שאתה הולך לעשות מזה בנק? אתה מכיר לו בנק? אל תגיד לי ילד חרא, וואלה מותי רק על היציאה הזאת מגיע לי אחד נחש גומיה. אתה מכיר את המגעינים האלה שמלאים את כל הפה בנחש גומיה? אתה מכיר אותם? איזה מגעינים. פלו לי תרקה ומהר. מספר אחד אתה מותי באמא שלי. מספר אחד. طب خلاص انا اخبر جد من جمال من برشا ثاني اشتغل انت تمكين طماجين ما ينضفين من كل يوم كما اقول لك تمكين دم هذا ما قاعد يبطلوا يبطل שלום, תן לי 3 כוסות פלסטיק, פופקורן ואורנג'אדו. הופה! מישהו פה לא חבר סלקציה, עכשיו הוא הולך לבית לפצפץ פופקורן עם החברים. יאללה, לך יא מושפע יוטיוב, לך. פלו תרקה ומהר. מספר אחת אתה מותי באמא שלי. מספר אחת אתה, אני אומר לך. طب خلاص انا اخبر حضرتك متجرب כבר שעה שאני אשתה אותו. אתה מכיר את המגעילים האלה שמלקקים את כל הפה, אתה מכיר אותם? איזה מגעילים. הלו אבא. שלום, אפשר שישיית מים בבקשה? Lonely, I'm Mr. Lonely, I have nobody, מגעילה. פלורים, אתה לא סותם את הפה, אני אהרג אותך. אם הוא לא יסתום, אני אהרג אותו. יאללה, מספר אחת אתה מותי באמא שלי. מספר אחת אתה. טוב, חלס מותי, עייפת אותי, יאללה, סלמת כפרה ביי. 12 נחשים, 17 סיגריות, 300 גרם פיסטוק, 71 שקל. טוב, תוריד לי מהמשכורת, תוריד. וואו, נבחתי. משטרת ישראל שלא שמעתי מוכרים פה אלכוהול לקטינים? אני לא עובד פה. נשבע לך, בחיים שלי לא שמעתי על דבר כזה. אז מה הוא מחר? מה קרה? אתה מכיר את האלה שסתם חממים? אתה מכיר אותם? אז מה הוא מחר? אני בעיניים שלי ראיתי ילד, אין לו 6. טוב, אתה... פלו, אני אשחט אותך, פלו!
מספר אחת, אתה מותי באמא שלי, מספר אחת. אני אשמור לך פה על הקיוק. אתם מכירים את המגעילים האלה שאין להם כסף אז הם מזמינים משטרה למה אין להם איך לשלם? איזה מגעילים. וואלה, עצרו. רק על היציאה הזאת מגיע לי בגלח קצח. איזה מצחיק. יאללה, עכשיו אנחנו חוזרים לשיעור. אוי, מצב, את חייבת לראות. לא, שירה. סרטון אחרון, שהיא בית אחת לברך. סרטון אחרון, תראי. די, מספיק. יאללה. שיגעתם אותי כבר. הנה, אני מפעילה. הלו! אשר! חני, מה העניינים? אשר, איפה אתה? עם בייגה שוחט בבניאס. איפה אני, חני? עובד, מה זה איפה אני? אשר, אני מזמינה את כולם לסדר אצלנו. לא עוד פעם סדר פסח אצלנו, נו באמת, חני, שכחת פסח שעבר לקחנו שבועיים? להוציא את הריח של דוד משה מהבית? אשר, תביא 30 מנות לשון. לא, תביא 35, למה לדוד אברהם יש תיאבון בריא. חני, הוא לא דוד שלך, הוא מתחזה. עוד לא קלטת שהבן אדם סודני? אשר, תעבור באיקאה, תביא כיסאות פלסטיק ותביא חספר, צריך להשאיר לאליהו הנביא. יביא כיסא לאליהו הנביא ויביא כיסא חשמלי בשבילי. די, מיציתי את הפורמט הזה של החיים. רוצה להגיע לעולם שכולו שקט, חני. שקט! אשר, תביא גם אתה עם קניידלך, אני רוצה להכין מרק. חני, בבקשה ממך, אל תבשלי. בפעם האחרונה שבישלת זה נקבע בתלונה לקולבוטק. אשר! בוקר טוב חדווה, התעוררנו. אשר, אני רוצה לשיר את הקושיות. חדווה, את לא תשירי את הקושיות. את הקושיות שר ילד. אבישי שר את הקושיות. אשר, אני גם רוצה לחפש את האפיקומן. חני, חדווה, שנה שעברה חיפשת אפיקומן, הבאתי לך סקייטבורד, לא נגעת בו פעם אחת. אשר! חני, אני יכול להגיד לך איזה מילה טובה ככה? לא, מה סתם, דבר. את המרור של חיי. איזה סתם אתה חני, אני יכול לשאול אותך שאלה? בטח, נו כפרה. מוכרים עדיין את הכדור הזה שאתה שותה בולע, הולך לישון ולא מתעורר? לכאן את צריכה? לא, הנה, פה עוד 100 מטר. אז תקחי מונית. שירה שלך יותר מצחיק, את האמת אני חייבת לומר לך. יפה. אבל יאללה, עכשיו חוזרים לשיעור. או שבעצם, תראו מה הבת שלי שלחה לי בוואטסאפ. נראה? תראו. ממש מצחיק הסרטון. עונת בתי הספר נפתחה בסערה, אפשר לומר. בית הספר המסוכר ביותר הוא מקיף ב'. שלחנו את כתבנו לראות מה קורה שם. ערב טוב חליל, ערב טוב ג'בר. אהלן, חברים, ערב טוב. ערב טוב. רק לפני אדיר, אני כבר לא גברי. סליחה. אני התגיירתי? נו, באמת, מה אתה צוחק עליי? יאללה, באמת, אני התגיירתי, תגיד לו. אין אותי, אני אביא לך חצרה, וואלה, מסלסלת. פתאום, אני לא יענה. רק תגידי, אפשר לשתות מהמים? תפדל, יא עיונן. תודה רבה. רק אני מקווה שזה לא בצריך, אותי חלב. אתה יודע, כדי להיות יהודי צריך לעשות ברית. חשבתי לארצות הברית? לא, ברית מילה. חליל, תסביר לו בבקשה. תשמע. والله أحب الذي أسأل الله بالقصة אני כמו פעם, אני לא יהודי, עזוב. בוא נפסיק עם השטויות האלה. לא הרבה יודעים, אבל אתם התלמידים היחידים עם המבטא הזה בבית ספר. والله נכון, תשמע, אז באמת זה בכלל לא קל. לפעמים מקללים אותך, לפעמים מרביצים לך, ואפילו דופקים לך כיסא בראש. אצלנו לא תדבר בכלל.
אצלנו זה VIP היחס שלנו, אצלנו מרביצים לך, מקללים אותך ודופקים לך כיסא בראש. איך זה בדיוק יחס VIP? זה כיסא של חדר מורים? טוב, בסדר, אנחנו שמענו שאתם אוהבים כסף. לג'ובות, אחד לספור, ככה, ג'ובות. אז מה אתם חושבים על המיליארדר גיידמק? מהנדס, אני אראה לו, אני אגיד לו מילים קשים, באלוהים. אז תראו בקשת המיליארדר, גיידמק! וואו. שלום ארכדי. שלום. שמעתי שלאחרונה קנית הרבה עסקים כמו מקיף ב', למרות שהיה קשה לקנייה, זה נכון? נכון, בהתחלה מנהל בית ספר שלכם לא רצה למכור לי, אז אני שלחתי לפריס, שילמד אותו יפה. אז הראיתי למנהל, אני לחצתי עליו, לא תמכור, אני אשלח עוד פעם בוריס, תעצה זריר. יפה. לחצתי עד שהוא אמר שטות המוגה. מה זה עשית? ככה זה נשמע בן אדם שבוריס מחבק. בוריס, תעשה תורי חזק. אני שמעתי שפיטרת מורה של ג'בר מאוד אהב, ויש לו מילים מאוד קשות להגיד לך, בבקשה ג'בר. מה? המילים הקשות שיש לך להגיד. תגיד לו. מה קורה גבר? חליל, אולי לך יש מילים קשות? כן. בסטרמה, בלבל, בלבל, וביבי, ובזבלורה. מה זה? מאוד קשה לי להגיד את המילים האלה, מאוד. די לסקציות! תגיד נעמות! גדנדנה. ממש מצחיק, נכון? יאללה בנות, נגמר לנו השיעור. פעם הבאה שפתחנו כל החומר. חרם הוא כמו משפחה, עם חום וחיבור ועם דלת פתוחה. חרם, משפחה לתמיד, משפחה שבוחרת וחמיד. מה זה דאפ סמש? בואו נצטלם. אני באמצע. תראו אותם. חושבים הם יודעים לעשות סרטונים בדאפ סמש. בואו, שר וליאור, בואו נראה להם. כן, מה הם חושבים לעצמם באמת? תקשיבו, אני אומרת בואו נעשה תחרות ונראה להם מה זה. כן, אני צודקת. תחרות הדאפ סמש 2015 מתחילה עכשיו! Fuck that little mouse, cause I'm an albatross. Banana, banana, oh, banana. Hakuna Matata. איזה משפט מדהים. Hakuna Matata. לא טירוף חושי. The bass and the tweeters make the speakers go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the hot ground. Trouble was like baby, oh like baby, no. פותחת תיק. תפתח בגש. אמא של המשטרה הזאת, העלבת שוטר בתוך פרצוף שלו. שקל פחל בגילו. שוב פעם ראיתי שפרה עולה עברה. זה עולה לי. ואמא שלי אני רואה דולפין. תביא 3 טחינה. לא חבל, תיקחו קנקן, יצא לכם יותר זול. אחד קנקן טחינה אחד. אבא, אני רוצה צ'יפס. קנקן צ'יפס אחד. יאללה, שים לתות. פנק אותה עם התות. מה זה, תפווז? תפוז. יאללה, פנק אותה. שלי כפר עליך, מה העניינים? זה אבא. מה אומר אביו, מה אומר? מה? אני לא שומע אותך. מה אומר אביו, כפר עליך? חמוד, אני לא שומע. אביו, מה אומר? שולי, אבא בדרך. לחזור אחריי. אנס תיבת. אורגנל.
די לאלימות ודי לגזענות. די דנאי גדלנה. עוד הפעם אתה מתעסק עם ילדים? מי מתעסק? זה מיקו. מה רוצה התולעת? מחפשת חכה. לא חשדתי בה, עשתה לי משהו לא? למה שאני אחשוד בה? אתה רואה סכינה, אתה חושד בה? צריכים לחתום קבע לשבועיים. מה אתם אומרים? כלא. כולה שבועיים קבע, כדאי לכם. כלא. אולי... כלא. אני נפטרתי, אני מת מהלך. נראה. הנה, אני שלד, הנה. לא יכול לבכות. איזה מגעיל. אין איזה תרופה, משהו. חתיך גבר שאי אפשר להרוס את העיניים, אפשר רק לנצנץ בעיניים. מה, הוא מטריף? מטריף את החושים. מירי, איזה גבר. חתיך. מתוך 80. מה זה מהסרטים? מי נתן לך רישיון ילדה? מי נתן לך רישיון? אפליקציה שעל הקיר. אהלן. איך סוכר בעיר? לכי למכון כושר. לא רוצה. תעשי ספורט. ביי. הוא אומר לי כושר עלק. זה לימוביץ' שם חוערת. מי ייקח אותך לסרט גם בלילה גם ביום? את נראית כמו גהנום. תיזהר ממני, אני אתן לך סטירה מצלצלת. תיתן לה, לא יעני. היי לסטירה, לא. בשבילך אני מחזיר! ממי, אתה נורא תזיע בבגדים האלה. תשתקי את הפה שלך! תשתמי אותו! מה בחנתי מרציאנו? את הקבוצות היריבות. וצפיתי אפילו בביצועים שלכם באימונים. במה צפיתי מרציאנו? מדהים. אל תטריף אותי! תוריד את הידיים שלך ממני, אידיוט. את סתם עושה את עצמך, אני יודע שאת מתה עליי. שרה הנביאה? שעוד רגע תחטוף ממני סטירה. אז היא טעתה. כי מי שהולך לחטוף בסטירה זו את. אני מתחננת אלייך, תחזיקי מאמץ ותשמרי על הבריאות שלך, אמא. אמא! אבל לא הייתה סתם בחורה, גם היה לה ראש. מה היה לה מרציאנו? אגרוף שכלי קל. אל תטריף אותי! אל תגמור את רבי! יש סדרות במרי? לא. חיה. בויה. ציצה. אתה יודע מה? מה? למה אנחנו רבים? בוא נשאל את זה שבצד. סבבה, אבל מה זה שבצד אומר? קדוש. אתה מצלם אותי? מה פתאום, נראה לך? צלם. אני מזמין לבית שלי רק כושיות, רק. רק מה? רק כושיות אני מזמין לבית שלי, הבנתם? למה? הבנתם? פגשתי אותם, נתתי להם נסיגות, ואמרו לי, יום! מאור כפרה! חיים שלי נהרגו עליי! כן, כשפומבה היה צעיר חזיר יבלות צעיר! מה זה, אתה רבייה? לא, אני שבדית. יש לי עיניים כחולות ובלונדינים מתחת לשיער. יאללה, לכי הביתה, בנט אליהו. ישראל צריכה להזכיר לכוח בינלאומי. מה, אנחנו פריירים? מה, אנחנו ערבים? אוהבים נקניקיות? כן! תרים את הטלפון! שמישהו יפתח את הענן! אני לא שומע! אני נוגח בכל שנייה, תרים את זה! אתה לא יכול, יש פה ענן! פילוס, בוא נראה אם אתה מספיק לברוח עם היד לפני שאני סוגר עליך את הדלת. מה? נתי. קום, יאללה, קום. תן לי שון. קום, באמא שלך קום. תן לי שון. קום, שחקים כדורגל. מה כדורגל? קום, באמא שלך. כל החיים שלי אני משחק כדורגל, גם עכשיו. מה הבאת פה סנדוויצ'ים? היית פאלי, אני מצטער לשמוע. בוא נעשה עוד אחד בשבילך, אתה באמת, אני אולי זרקתי חלק. סליחה, גברת. כן, הנה, העונה הזאת, תסדר את השיער ושישמע, אפשר לחשוב מי. נתת לי לאכול מהסנדוויץ'? זה משחת הרות שלי! אדוני ישמור! עכשיו אני מרגיש בטן שלי לא בסדר! יש לך איזה 6-7 שעות בכיף. אתה מרגיש בסדר? אני מרגיש בסדר, כן. אני מרגיש בסדר. טיפה קצוצים. מה מותק, מה קרה? מי אני, יהודה? אתה טיפ-טיפ.
מה נסגר איתך? אני חזיר ים, אני קוויה, שרקן, מי אני? מה אני? אני לא פסיכיאטר ראשית, אבל זה לא נראה טוב. ליגה שלך קפח, שמעת? זה לא בליגה שלך. תיזהר ממני, אני אתן לך סתירה מצלצלת. תיתן לה, לא יעני. היינו סתירה, לא. כן, כשפומבה היה צעיר חזיר יבלות צעיר. יפה מאוד, תודה. מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החוק. איזה חוק אולי נזוז שואלת. יש לי סמים בארון, בתוך הקופסה, מתעורר משנתי ומדליק איזה בן. גשם טפטפטוף, נקפוץ בשלוליות נעשה שפריצים. גשם טפטפטוף, סולו קלידים. לא צריכה טייס כדי להפיץ למעלה, יש את רפי, יש טרפית, אז כולם יש הרבה אכזבות, הרבה מאוד תקוות, יש הרבה כישלונות והרבה הצלחות, יש הרבה מריבות והרבה נקמות, הרבה השלמות, לחיצות ידיים וסליחות. רק אתה יודע איך, רק אתה יודע למה, זה הזמן שלך לומר מי נגד מי וכמה. אתה יודע מה טוב, יודע לחשוב, אתה חייב להשתחרר לעזור. לך עם החלום, לך עם זה קדימה, עוף אל השמיים כמו ציפור. יש הרבה בקשות, הרבה ציפיות, הרבה שאלות, ואין לך את כל התשובות. יש הרבה מטרות והרבה כוונות, הרבה פגיעות, החטאות, יותר מדי חששות. זה נראה לך עבור ושאין לך סיכוי, שאותה אהבה תבוא לך בשינוי. בביטוי שימו לב מה אפשר להגיד, מי יודע מה צופן העתיד. מי? לך עם החלום, לך עם החלום, לך עם זה קדימה. תפחד לומר אני חושב אחרת, תמונה גדולה תמיד נמצאת מחוץ למסגרת. לך על זה, תאמר את מה שיש לך בקול, אל תפחד להיות ראש גדול. אל תפחד לומר אני חושב אחרת, תמונה גדולה תמיד נמצאת מחוץ למסגרת. לך על זה, תאמר את מה שיש לך בקול, אל תפחד להיות ראש גדול. אל תפחד להיות ראש גדול.